אולי נזמין עוד שתיים כאלה? תרגיע, אחי. זה לא הרגליות. לוקח לזה זמן להיפתח בבטן. Excuse me. מה, אחי? מה? נו, למה? עזוב אותך, בוא נלך לחדר, נשים את הראש על הכרית, תתעורר חדש, שיהיה לך מצב רוח טוב, נו. Two more. לא, אל תזמין לי את החרא הזה, נו, זה לא משפיע עליי גם ככה, זה לא עובד עליי. יקידת חלאוני חדום, יא? נסטופת יאהב, תן קופ, אין לי פאק. בר מינן, תראה זה איך דומה לתפוז המכני. You wanna fuck with me? No, go. Hey, mate. אני חושב שזה הצד המכוער של אמסטרדם. חייבים לדעת מתי לשים את הגבול. אני מסתובב לי הראש, אני חייב לשירותים. אתה יודע שהתגלחתי את עד גיל 8? אתה חושב שזה נורמלי לילד? אז יש לי חדשות בשבילך. רואה, אתה מסתול תחת, אתה, אה? אני? אני אומר לך, זה לא משפיע עליי, הקייקיז הזה. קפיצוקר, אני צריכה ממך. אתה מחר. אני יודע שזה לא יפה, בטח מוכר.